שלום ואחר הצהריים טובים, אנחנו חדר החדשות, כאן עד השעה 5. יריית הפתיחה נשמעה ו-28 ימים של בנימין נתניהו כדי להרכיב ממשלה יצאו לדרך. היום הוא נפגש עם יושב ראש יהדות התורה גפני ועם השר ליצמן. בכניסה לפגישה ליצמן כן דיבר על אפשרות אחרת. חושבים על אופציות אחרות? בחירות חזרות, תודה. איראן מאשרת שהספינה שברשותה הותקפה בפיצוץ. ישראל לא התייחסה לדיווחים מהלילה על האחריות הישראלית לאותה תקיפה, אבל שר הביטחון בני גנץ כן השאיר היום רמז בעניין. אנחנו נערכים בימים האלו להמשך האימותים האפשריים בדרום, להמשך האימותים האפשריים בצפון, לאיומים שאיראן מציבה לנו בין שבאופן ישיר ובין שבאופן עקיף על ידי שלוחיה. וגם זיכרון בסלון בדובאי. הערב יערך בפעם הראשונה הפרויקט על אדמה של מדינה ערבית. תכף נדבר עם היזם של האירוע, מי שגם ינחה את המפגש. אבל לפני כל הדברים האלה, אנחנו כמובן איתך, יערה שפירה. ומה בדיוק מתכנן בנימין נתניהו לעשות בחודש הקרוב? כן, יש לו 28 ימים, קיבל את המנדט. אם לא יהיו הערכות, זה 28. אחר כך עוד נראה אם הוא יבקש עוד קצת. יש לו קודם כל היום קיים פגישות גם עם ליצמן וגם עם גפני. התכוון לפגוש את כל ראשי הגוש שלו, אבל עושה את זה אחד-אחד, בשביל לנסות לבדוק עם האנשים, האם יש להם אפשרות לתת לו משהו שהם אולי לא היו מוכנים לומר בפורום רחב יותר. נפגש היום כבר עם ליצמן ועם גפני, ראשי יהדות התורה. עם דרעי הוא נפגש כבר אתמול, והאמת שעם דרעי הוא ממילא בקשר שוטף, ומחר ייפגש עם סמוטריץ', זו פגישה מעניינת, כי נראה שם אם ינסה נתניהו לשכנע אותו בכל זאת להתעמך בקולות מפלגת רם. לבסוף ייפגש מחר עם נפתלי בנט, אישה בעיקר מעניינת, בגלל ששם... לה אנחנו מחכים. כן, לה אנחנו מחכים. ינסה נתניהו לשכנע או לראות אם אפשר לשכנע ובתמורת מה את בנט לחבור אליו, כשהעמדה העקרונית של בנט אומרת, תראו, גוש נתניהו, קודם כל תסגרו את העניינים אצלכם, ואז תקראו לי, כי לי יש הכי הרבה מה להפסיד ואני לא רוצה לבוא אם אני לא רואה שיש קואליציה סגורה חוץ ממני. בינתיים מעניין לומר שהמגעים בין בנט לבין לפיד, שראינו אותם מאוד אינטנסיביים עד קבלת המנדט של נתניהו, נמצאים בהקפאה משני הצדדים, להבנתי. את בנט זה אולי משרת בזה שהוא לכאורה בא נקי כפיים לפגישה ולמגעים עם נתניהו. עבור לפיד שאלה אם זה רצוי או לא רצוי. בסביבת לפיד אומרים אנחנו ממתינים, יש עוד זמן, יש עוד זמן לנתניהו להיכשל ולהעביר את המושכות אלינו. ולפיד בינתיים סוג של שוטח את הדרך שלו להקמת ממשלה, של אם הייתי מקבל את המנדט היום קצת. מה הייתי עושה? כן. בסביבת לפיד עדיין חושבים שתהיה לו הזדמנות אחרי שנתניהו ייכשל. בואי נראה את הפוסט שכותב לפיד היום. כותב כך, יהיו בממשלה שאנחנו מנסים להקים שלוש מפלגות ימין מובהקות, ימין התקווה חדשה וישראל ביתנו, שתי מפלגות מרכז, יש עתיד וכחול לבן, ושתי מפלגות שמאל ציוני, עבודה ומרץ. זה אומר שאף אחד לא יקבל את כל מה שהוא רוצה, אבל יהיה איזון שיכריח אותנו להתמקד במטרות מעשיות, כך כותב יאיר לפיד. שאולי יש משהו משעשע בזה שהוא לא קיבל את המנדט וכבר מגלה לנו איך הוא יכול להיות שתכף עוד תהיה לו הזדמנות. בהחלט יכול להיות. תודה רבה, יערה שפירה. ואנחנו עוברים עכשיו לשלי טפיירו. שלום שלי. שלום איה. אילן ישועה עולה ביום השלישי שלו בעצם על דוכן העדים, והיום הוא ממשיך לתאר את הלחצים שהפעיל עליו שאול אלוביץ' בגלל אותן חתימות מנתניהו שהוא כל כך היה צריך. כן, בעצם נמשכת, זה היום השלישי, עדותו של אילן ישועה, מנכ״ל וואלה לשעבר, כאשר בפתח הדברים מחדדת התובעת את מה שאומר ישועה אמש, ובעצם מספרת על אותה פגישה לילית שהזוג אלוביץ' עושים יחד עם ישועה, שבמסגרת אותה פגישה הם מבקשים ממנו למחוק את ההודעות מקבוצת הוואטסאפ המשותפת, שבה יש לכאורה הוראות לאופן הסיקור של נתניהו, ונראה לי שמעל תיק 4,000 פרוסה בעצם השאלה עד כמה נתניהו היה מעורב, וכבר בתחילת העדות מצודת וואטסאפ של בין בני הזוג אלוביץ' לישועה, שאומר ככה, נשלח שאול אלוביץ', כותב לאילן ישועה, הגדול מחפש אותי, כנראה רוצה כתבה הפוכה, הגדול, מציין אילן ישועה, זה ראש הממשלה, כנראה הייתה כתבה שלילית, הכתבה שלילית ירדה, ועכשיו עושים תיקון ורוצים
כתבה שמיטיבה איתו. זה לגבי העניין הזה שבאמת עליו ייפול או יקום תיק 4,000, עד כמה בעצם התזה של הפרקליטות שראש הממשלה היה בסוד העניינים, אז בוואטסאפ הזה הגדול מכונה, כמו שאמרתי, ראש הממשלה. ועוד עולה מהעדות היום שבעצם מי מטעמו של בני משפחת נתניהו היה מעורב במינוי בכירים באתר וואלה, לפי רוח ודעתם של נתניהו ולפי מידת הקרבה או אי הקרבה אליהם. כך למשל מצוטט אילן ישועה. זה בעצם הפך לנורמה שמינויים בכירים, מינויים של אורחים, צריך לאשר עם שאול ואיריס. רציתי להביא עיתונאים והם נפסלו. רציתי לחזק את וואלה כגוף חדשות באמצעות טלנטים כמו אילה חסון. שאול אמר לי, עיתונאית עצמאית, היא עושה את מה שהיא חושבת. אי אפשר לומר לה תורידי כותרת. ונדמה לי היום שבעדות ביום השלישי אין ספק שיש עליית מדרגה גם בשיחות הרבות שמובאות, גם בוואטסאפים, באופן שבעצם מאחורי הקלעים התנהלו במערכת וואלה בני הזוג אלוביץ' באמצעות מנכ״ל ישועה, שאגב לאורך כמה וכמה פעמים במהלך העדות שלו נשמע נסער, ובעיקר חושף שגם בזמן אמת הוא התריע ואמר עד כמה האופן שבו הם פועלים, הוא משתמש במילה סוגל, סוג של טירוף, טירוף מערכות ועוד כל מיני דימויים שהוא נותן לתקופה שבעצם הוא מנכ״ל וואלה. אבל לכאורה, שוב לפי עדותו, במשך תקופה ארוכה הוא עושה ונתון לדרישותיהם של בני הזוג אלוביץ', שנמצאים באופן ישיר במגע עם מי מטעמו של משפחת נתניהו. תודה שלי. שלום עמיחי שטיין, כתבנו המדיני. שלום מאיה. אז יש לנו את הדיווח מהלילה מהניו יורק טיימס, שבעצם אומר שישראל התריעה בפני ארצות הברית שהיא זאת שפגעה בספינה האיראנית, וגם תגובה איראנית ראשונה. נכון, אז רק קודם כל נגיד שהדיווח בתקשורת האמריקנית מתייחס לגורמים האמריקנים, שהם בעצם, תקראי לזה, עושים אאוטינג לישראל בסיפור הזה, כלומר באים ואומרים, ישראל היא זאת שאחראית לפגיעה בספינה האיראנית אמש, רק נגיד זו ספינה שמכונה סביז, וזה בעצם בסיס צבאי צב, זו ספינה שעומדת במקום כבר כמה שנים, משמשת כמרכז פיקוד איראני בכל הנוגע למורדים החות'ים שנתמכים על ידיה בתימן, וכאמור הפגיעה שם מדברים האיראנים היום מאשרים שהיה לכן הייתה פגיעה, ואומרים שנעשה נזק מזערי לאותה ספינה, כמובן טוענים שהיא ספינה אזרחית, אבל בסופו של דבר נחזור שנייה לדיווחים בארצות הברית, שם אומרים גורמים אמריקנים, ישראל היא זו שעומדת מאחורי הפגיעה, ויותר מזה אומרים, הם התקנו אותנו בדיעבד. עכשיו, למה זה חשוב הנקודה בדיעבד שהאמריקאים באים לומר? כי נזכיר, בווינה, ממש בימים אלו מתרחשים שיחות הגרעין בין איראן לבין המעצמות, ובעצם ארצות הברית אומרת, אנחנו לא ידענו מהפעולה הזאת, ישראל לא אמרה לנו שהיא הולכת לפעול לבצע את הפעולה הזאת, ולכן אומרים לאיראנים, אל תאשימו אותנו שאנחנו ידענו שזה הולך לקרות ועמדנו בצד, ולכן באים האמריקנים באמצעות אותם גורמים שמתדרכים את התקשורת האמריקנית ואומרים, ידינו לא במה, לא עשין, אנחנו לא קשורים לפעולה הזאת, וכנראה זה גם מראה על חוסר סביעות רצון בארצות הברית מצד הפעולה המיוחסת לישראל שנעשית דווקא אמש, דווקא ביום שבו נפתחים השיחות בין איראן לבין עבד עצמות, ונציגים אמריקנים בכירים מגיעים לאותו מקום. מצד שני, כן צריך לציין שישראלים, אם הדיווח הזה הוא אכן נכון, אז ישראל לכאורה התקנה את האמריקאים שעשתה את הפעולה הזאת, זאת אומרת שעדיין מחכים כאן לאיזשהו או אישור או תמיכה, ואז פתאום בוושינגטון אומרים, טוב, אנחנו לא רוצים לתמוך בזה כרגע. נכון, כלומר, כן מצפים לאמריקאים שיהיו מודעים לכך, כי בכל זאת זה אזור רגיש שגם עלול להשפיע על נוכחות הצבאית שלהם באזור, אבל שוב, המסר האמריקני, אנחנו לא כל כך אוהבים את מה שעשיתם, אנחנו נעביר את המסר דרך התקשורת האמריקנית, וכך הם עושים בסופו של דבר. תודה רבה, עמיחי. ועכשיו אנחנו איתך, סולימן מסווד, כתבנו, שוב חוזרים לענייני השבעת הכנסת, כי אתמול אחרי ההשבעה של חברי הכנסת מהרשימה המשותפת, שחרגו קצת מנוסח ההשבעה, הסתבר שהם לא כל כך הושבעו. לא, הם לא השבועו בכלל. אנחנו מדברים על חברי כנסת מחדש, שלושה מאותה מפלגה, וגם מפלגת בל"ד, אחמד טיבי לא כל כך שיתף איתם פעולה. הם רצו היום להישבע, אגב, והעבירו גם בקשה רשמית לכנסת, ליושב ראש הכנסת. הבקשות שלהם נדחו, אז הם יאלצו לחכות אל השבוע הבא ביום שני, ככל הנראה. בואי נראה דברים שאומרת היום בבוקר, או אומרת עאידה תומא סלימאן מחדש, על אותו אירוע במהלך ההשבעה. האם בשבוע הבא אתם בכל זאת תלכו לפי הנוהל והמנהג וכל מה שמקובל, ותסתפקו במתחייב אני? כי אתם כרגע לא בחזקת חברי כנסת שנשבעו אמונים. אני היום מגיעה למליאה
ואני מאוד מקווה שיקרה מה שצפוי, שהיושב ראש יבקש ואני אעמוד ואני אגיד מתחייבת אני. זהו, אז היושב ראש לא כל כך זרם איתם, כן. בסדר, זה דבר אחד. בואו נדבר על ויכוח נוסף, ממש מהשעות האחרונות, על דברים שאומר חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שאומר נדאג שערבים שלא מכירים בכך שישראל שייכת ליהודים, לא יהיו כאן, וגם זה מעורר סערה גדולה. נכון, דברים שכותב היום חבר הכנסת יושב ראש מפלגת הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ', שאינה אנחנו רואים את הדברים. שמעתי שאחרי שהרב שמואל אליהו שליט אמר שמוסלמי אמיתי צריך לדעת שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אחמד טיבי פער עליו את פיו, אז אחמד, מוסלמי אמיתי חייב לדעת שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ולאורך זמן ערבים כמוך, שלא מכירים בכך, לא יישארו כאן. זה על דברים שאמר גם הרב שמואל אליהו, שאחמד טיבי יגיב עליהם, וטיבי מגיב גם על הפוסט הזה של סמוטריץ'. נכון, בואי נראה את התגובה של אחמד טיבי. ואגב, הפינג פונג הזה נמשך עד עכשיו. תכף נוכל לראות גם את הציוץ של אחמד טיבי, שעונה לו ואומר לו, אוי, בצלאל, היית ונשארת נער גבעות מתלהם, העובדה שלא תהיה שר, אלא בהישענות על ערבים. כמובן, הכוונה רם, עושה לי נחת, המון נחת, אבל אני ערבי שלא סופר אותך, הוא גם ממשיך, ולא רוצה לשכנע אותך בכלום, ולא את הרב ההוא שאמר שהארץ מקיאה את הערבים, יאללה, תתחפף, והוא מסיים בגרמנית, הוא אומר לו, אתה גזען. לא סתם אומר את זה, כתב את זה כמובן בגרמנית בערב יום השואה. אז כן, קודם כל צריך להגיד, אלה דברים שאומר סמוטריץ', דברים מאוד קשים, הוא לא מתכוון רק לטיבי, הוא מתכוון לערבים כמו שהוא כותב, הוא מתכוון בעיקר לרם, הוא גם מאותת לנתניהו, ואומר לו, אנחנו לא כל כך זורמים עם זה שאתה רוצה להקים ממשלה בהישענות על רם, הוא גם אמר את זה לפני כן כמה פעמים, אז הנה, כל המעלומות צריך להגיד נמשכות, ואנחנו צפויים לראות הרבה מהטוב הזה עד שתוקם ממשלה. טוב, זה תלוי איך אתה מסתכל על זה. תודה רבה, סולימן. תודה. שלום עמרי חיים, כתב דסק ערבים. שלום. אז אתה מצטרף אלינו, סיפרת לנו על הסרטון של הבלוגר ממזרח ירושלים, מהכותל, הוא מצטלם בכותל, הוא מתבטא בגזענות נגד יהודים, והיום יש תלונה נגדו ליועץ המשפטי לממשלה. נכון, אז בואי נזכר תחילה, אנחנו מדברים על הבלוגר הירושלמי סלח זרארי, הוא יוצר סרטונים ותוכן מירושלים, יש לו עשרות ומאות אלפי צפיות לסרטונים שלו, וכמו שאמרת, בעת האחרונה הוא מגיע לכותל, מצלם שם סרטון, מסתובב בין המתפללים ככה ומתבטא די בגזענות נגדם, נגד המתפללים היהודים. בואי נראה שנייה קטע מאותו סרטון ונזכר. بهنيك يا جماعه الخير دخلنا طب يا جماعه الخير عشان تكونوا بالصوره هدول المستوطنين يعني بتشم ريحته من 1000 كيلو بتحاموا هي محمد بحكي لي بتحاموش اليوم واحد بالاسبوع فمبدئيا مش ناس هم هذول خلص سكتت بلاش اليوتيوب يروح يحذف الفيديو عشان المصطلحات نابي ولا مش عارف شو بتسموه بسبب כן, אז הקטע הזה כבר הוסר, הוא החביא את הקטע הזה בעמוד היוטיוב שלו, אי אפשר, אם תיכנסי, את לא תמצאי כבר את הקטע הזה. ובשל הדברים האלו, ועקבות הפרסום שלנו, ארגון בצלמו מגיש תלונה נגד יוצר הסרטון, הוא פונה ליועמש וגם מגיש תלונה למשטרה. בפנייה שלו ליועמש, הוא מבקש להעמיד אותו לדין בעבירת גזענות וניסיון לפגוע ברגשות דעת. זאת פנייה שנשלחה גם ליחידה למאבק בגזענות במשרד המשפטים. כך אמר, כך הם טענו בפנייה שלהם. אין כל ספק שלו יהודי היה עולה להר הבית ומעלה סרטון שבו מציין שהערבים הם לא בני אדם, הייתה מתחוללת סערה רבתי. זאת הפנייה של הארגון הזה. אנחנו נמשיך לעקוב אחר המתפתח לאירועים האלה. תודה, עמרי. ואנחנו נחזור אליך רגע, סולימן, כי יש לנו עדכון על מצבו של מנסור עבאס ששוחרר מבית החולים. נכון, ממש לפני כמה דקות משתחרר יושב ראש רע"מ מנסור עבאס מבית החולים פוריה. אנחנו נזכיר, אתמול הוא התאשפז באותו בית חולים בעקבות אבנים בכליות, מצבו היה קל, הוא לא הגיע לטקס ההשבעה. לא, כולם חיכו לראות אותו בכנסת, ולא היה. כן, וכולם חיכו גם לשמוע את מה שיש לו להגיד על כל הספקולציות שיש סביב הקמת ממשלה בשענות רע"מ. אז ממש לפני כמה רגעים, הוא משתחרר לביתו, אני מניח שנשמע ממנו הרבה דברים מעניינים. ונאחל לו רק בריאות. תודה רבה לשניכם. בימים הקרובים יוגש כתב אישום נגד האב שחשוד ברצח בנו בן ה-14. כתבנו אסף פוזיילוב, חוות הדעת הפסיכיאטרית בעצם טוענת שהאב לא כשיר לעמוד לדין. נכון, לא קשיר לעמוד לדין. יש עוד כמה פרטים מעניינים בחוות הדעת הפסיכיאטרית הזו. אותו אב מקריית גת יואשם ביום ראשון ברצח
הבן שלו, בן ה-14. נזכיר את המקרה המצמרר הזה שאירע לפני שבועיים, כאשר אותו אב, בן 40, איש עסקים מוכר ומצליח, התנפל בלילה בחמת זעם על הבן שלו עם סכין מהמטבח ודקר אותו לפחות 14 פעמים בחזה ובגב, בעוד אשתו וביתו מנסות לעצור אותו ללא הועיל. אותו אב סיפר זמן קצר לפני כן גם לרב שלו, גם להוריו, על הזיות ועל קולות שהוא שומע, ובין היתר אותם קולות אומרים לו לפגוע בבן שלו. חוות הדעת שאותה פרסמנו היום, חוות הדעת של הפסיכיאטר המחוזי, קובעת שהוא לא כשיר כרגע לעמוד לדין, אבל עדיין צריך לבדוק האם היה אחראי למעשיו בזמן אותו רצח. עוד מחוות הדעת, אותו אב סובל כעת עדיין מתסמינים פסיכוטיים, שומע קולות, יש לו הזיות רדיפה, הרבה פחות, ויש לו תסמינים של דיכאון שהולכים ומתגברים ככל שהוא מבין יותר מה הוא עשה וככל שההזיות שלו שוכחות. למרות אותו מצב פסיכוטי, על פי אותו האב, על פי משפחתו, בעקבות טיפול שקיבל ממטפל לא מוסמך ולא מורשה, הוא קיבל ממנו כדורים וטיפות MDMA, אותו מטפל לא מואשם בהריגה ברשלנות או הבאה להמתה, לא נמצא קשר בין הדברים. אותו מטפל, יוצא סיירת מטכ"ל וסיירת מובחרת של מסתערבים, הוא אשם לפני כמה ימים סחר בסמים, לא רק לאב הזה, גם סמים שהוא מכר לרבים אחרים ואותם קנה ברשת הטלגראס, וגם בניהול עסק ללא רישיון. כאמור, כתב האישום נגד האב שרצח את בנו ביום ראשון, במידה וחוות הדעת הזאת אכן תהיה מושלמת והתברר גם שהוא לא היה חי למעשיו בעת ביצוע אותו רצח, כתב האישום הזה יבוטל והוא יישלח למעצר, מאסר עולם בבית חולים פסיכיאטרי, עד שימצא כשיר להיות משוחרר בידי פסיכיאטר מחוזי. תודה רבה, אסף. מעבר מאוד מאוד חד, אנחנו איתך, מיכל רשף, וכשזה מגיע למועדון ה-27 במוזיקה, באמת עולם אחר, אז הרבה פעמים אנחנו שואלות את עצמנו מה היה קורה אם הם עוד היו בחיים, איזה מוזיקה אותם אומנים אדירים היו מוציאים, וקיבלנו סוג של תשובה. כן, נכון, יוזמה מאוד מאוד מעניינת של ארגון בשם Over the Bridge, ארגון שמקורו בקנדה. אני, בניסיון, נאמר זאת כך, להעלות מודעות לחשיבות של בריאות הנפש. הארגון הזה למעשה מייצר שירים חדשים לאומנים שכבר עזבו את העולם, אומנים כמו אמי ויינהאוס, כמו קורט קוביין, ג'ימי הנדריקס, אומנים שבאמת כאמור שייכים למועדון ה-27, אותו מועדון טרגי של אנשים שמתו הרבה יותר מדי צעירים, בין אם ממנת יתר או מהתאבדות. ובעצם הפרויקט הזה מנסה לראות, לדמיין בדיוק את מה שאמרת, איך זה היה נשמע אם היו מוצאים היום שיר חדש. בואי נשמע ואז נבין איך הם עשו את זה. מה שאנחנו שומעות עכשיו זה לא שיר של אימי ויינהאוס. זה לא שיר, אבל זה לגמרי יכול להיות. אבל זה הכל שלה. כן, אז זה נקרא הקלטות העבודות של מועדון 27. זה בעצם פרויקט שנעשה בשילוב של טכנולוגית בינה מלאכותית. לקחו שתי תוכנות שונות של בינה מלאכותית. התוכנה אחת בדקה את המוזיקה, תוכנה אחת בדקה את המילים, ובעצם הם סרקו 30 שירים של אותו אומן, מצאו ככה את החזרות, נקרא לזה ככה, את האקורדים המסוימים שאותו אומן אוהב, את המילים המסוימות. חיברו ביניהם, עשו עוד כמה תהליכים דיגיטליים שאני לא אכנס אליהם, נתנו את זה לאומני קאברים, והתוצאה לפניכם. השבוע, נגיד, אנחנו גם מציינים, ראינו אותו קודם, 27 שנים להתאבדות של קורט קוביין, גם לא יש שיר חדש. בואי נשמע. כן, אז נגיד שרק את כל השירים האלה, זה ממש נשמע כמו, באמת, זה פשוט נשמע אותו דבר. נגיד שאת כל השירים האלה ועוד רבים אחרים אפשר לראות בערוץ יהודי ביוטיוב, שנקרא הקלטות העבודות של מועדון 27. תודה רבה, מיכל. צריך לשבת על זה קצת. הפסקה קצרה ותכף נחזור.
ישראל, זה בשבילך. ישראל! ישראל! משהו חר! ביי מלא! מה, בנות מלחמה? לא הבנתי! שעה, שעה שאני מחפש את האולפן. שידור חי, בחמש יבשות. ישראל בשבילי זה המתנה הכי ענקית. שוכרת. תגידי איפה כל הבנים? דיר בלק. יום העצמאות, בכאן 11, לתפארת מדינת ישראל. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. יש הסתדרות ויש הסתדרות לאומית. ארגון עובדים שרואה אתכם, כי יש מי שדואג לכם. חזרנו ואנחנו עם הפנים לקראת פתיחת אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה הערב. יתחילו כמובן בטקס ביד ושם. יואב קרקובסקי, אתה מצטרף אלינו הערב. בחדשות הערב אתה מביא תיעוד חדש מקבר האחים, כנראה הגדול ביותר על אדמת אירופה. כן, מאיה, אז הנושא השנתי שבחר יד ושם כדי להתרכז בו לציון 80 שנה לתחילת ההרג ההמוני של יהודים, ולמעשה לציון מבצע ברברוסה, הכיבוש הגרמני של שטחי פולין וברית המועצות, שהיו בשליטת ברית המועצות, ושם בעצם התחיל הרצח ההמוני של היהודים עוד לפני ועידת ואנזה, עוד לפני שדיברו על הפתרון הסופי, ירי ישירות אל הבורות, דבר שהתנהל כתיהור אתני מוחלט כמעט על ידי ארבע יחידות, איינזצגרופן, יחידות גרמניות שהיו כמגמה אחת לאחר צבא הוורמאכט הגרמני, בכיבוש של שטחי פולין שהיו בשליטת ברית המועצות, ואחר כך לתוך עומק ברית המועצות ואוקראינה. אנחנו מביאים סיפור של שתי משפחות שמתחברות לאחר המלחמה בנישואין, ובואי נראה קטע מתוך הכתבה הזאת, שכוללת בתוכה גם תיעוד של משפטי קייב שהתקיימו לאחר המלחמה. בואי נראה קטע ונדבר עליו לאחר מכן. התחילו להגיע שמות בקשר להרג יהודים. אני זוכרת כמו היום, סבא בא ואמר, למה אתם מאמינים לכל מיני שמות? גרמנים, עם תרבותי, זה עם של גתה, זה לא יכול להיות אמת. In einer Richtung, zwischen zwei Reihen von aufgestellten Polizisten, wurden die Leute vorgetrieben zu den Löchern, wo die Erschießung vollzogen wurde. Samo tam al Svatobor, ve Yerubayim. Misha neerak ba makom, haya lo mazal. Misha lo. Zalko ato kacha chetzi chayle bor. Wie viel wurde alles in allem erschossen? Bis zu 25.000. שלושה ימים האדמה זזה. היה כל כך הרבה דם, כמו נהר. דם יצא מהאדמה. זוהי העדות של שרה גורפיל קרמרמן, וראינו שם גם עדויות שאנחנו מפרסמים כאן בפרסום טלוויזיוני ראשון של קציני אס-אס, שבעצם מתארים את תהליך הרצח שהם עצמם ביצעו כנגד העם היהודי במסגרת המשפטים שקיימו אוקראינה תחת השלטון הסובייטי בינואר 1946, וגם תיעוד קשה של הוצאתם להורג. כל זאת הערב, בחדשות הערב, בכתבה המלאה שאנחנו נביא, ועוד פרטים על הדברים האלה גם מחר בתוכנית שנעשה בכאן רשת ב', משדר החיים בין 8-10, יאיר ויינרב ואני נגיש אותה עם פרטים נוספים מתוך הכתבה הזאת, ודברים נוספים שנעשה בהם, נעסוק לציין את יום השואה, יום הזיכרון השואה והגבורה. תודה רבה, יואב. תודה, מאיה.
בפעם הראשונה יציינו את אירועי יום השואה גם על אדמת דובאי. הסכמי אברהם נתנו הזדמנות לאזרחי איחוד האמירויות וגם מדינות אחרות לשמוע על שואת יהודי אירופה. בינואר הם שמעו לראשונה עדות במסגרת זיכרון בסלון שהנחה יוסף חדד, תושב נצרת. לאול מרה איידן תוחיה פיל עלם ערבי זיכרה אל מחרקה. هذا العام احنا عشرات العام القادم راح نكون مئات املا ان نكون بالالاف سلام يوسف من دبي سلام سلام انت مترجش لكرهت اليوم بالערב انا خايف تخف تسمعوا الكل שלי وتبينوا كم انا مترجش משום שאת הקטע שראינו זה בעצם מתוך מפגש בזום שקיימנו בפעם הראשונה, אירוע היסטורי אז, לפני 3 חודשים, ביום הזיכרון לשואה, ביום הזיכרון הבינלאומי לשואה, ולמעשה פעילים ערבים ישראלים ויהודים ישראלים ואמרתים ובחרנים וסעודים ומרוקאים, כולם ביחד נפגשו בזום ובעצם קיימנו טקס זיכרון בסלון בשפה הערבית, שנבין, כן? זה היה כל בשפה הערבית, כולל אשת העדות שהייתה בעצם, שלמדה ערבית, ולמעשה העבירה את כל העדות שלה בשפה הערבית. אז אני רוצה, יוסף, שבאמת, אולי תכף נדבר גם על האירועים של היום בערב, אבל אולי קודם באמת נראה את אותו קטע מאוד מרגש, שאתה מדבר עליו, קטע מתוך הסרט לעולם לא נשכח, שישודר בערוץ מכאן 33 היום, בשמונה בערב, בוא נראה את הקטע. اسمي افيتال شليزينجر هورن وانا بنت لاجئ الهولوكوست اليازر لودوفيكو شليزينجر لما كنت صغيره كان الشتاء بارد كثير وطلبت من ابوي جزمات ولكن ابوي قال ليش سالته قال لي لانه الالمان لبسوهم هذا طبعا شيء ماساوي ونتمنى الا يعود مره اخرى وكما قال سمو الشيخ عبد الله بن زايد في زيارته لأوشفيتس never again إن شاء الله لن يحدث ذلك مرة أخرى באמת קטע ממש מצמרר ואולי תספר לנו מה יקרה הערב כשתיפגשו ממש פנים מול פנים אז באמת אנחנו בפעם הראשונה מקיימים אירוע היסטורי על אדמת דובאי מדינה ערבית שבה בעצם נזכור את 6 מיליון שנרצחו וזה פשוט מרגש, כמובן אני חייב לציין באמת את עמותת ישראליס שארגנה את כל הדבר המדהים הזה ואת הטקס בשיתופים ביחד מרגישים זה לזה, הצלחנו באמת לארגן את זיכרון בסלון בדובאי וזה באמת היסטוריה ובטקס הזה אנחנו גם נשמע משפיענים ישראלים ואמרתים ונראה סרט כמובן על העדות הקשה שהייתה בזמן השואה וגם אנחנו נדליק 6 נרות, נר על כל מיליון, לזכר כל אחד ואחד מהנרצחים והקורבנות של השואה. הולך להיות מרגש, הולך להיות באמת אירוע היסטורי, ואנחנו מתרגשים מזה, אתם גם שומעים עליי, אני באמת באמת מתרגש, מאוד. יש משהו שאתה רוצה שהמשתתפים באירוע הזה יצאו איתו, איזו תובנה אחת חשובה בשבילך? אני חושב שאחת השאלות שתמיד אני נשאל, יוסף, אתה כערבי ישראלי, למה אתה כל הזמן דוחף על ללמד את השואה ולחנך על השואה? ואמרתי, זה חשוב, לא כי השואה קרתה לעם היהודי, אבל באמת שאני לא רואה את זה שהיא רק שייכת לעם היהודי, שייכת לכל העולם. אסור לנו בשום אופן שדבר כזה יחזור על עצמו. ואם אני יכול לחנך על זה כמה שיותר, בשביל לדאוג שבעתיד דבר כזה לא יקרה, אז אני אעשה את הכל כדי שזה יקרה, וזה המסר שלנו העיקרי. וכמובן, להפיץ את כל הנושא הזה ולא להכחיש אותו, אלא ללמוד ממנו ולהתחנך. זה עיקר המסר שלנו. ולדעתך, הדבר הזה באמת יכול להוביל לשיח שונה גם בין יהודים וערבים, לא רק באיחוד האמירויות, אלא גם כאן בארץ? אני רוצה להפתיע אותך ולהגיד לך שזה כבר קורה. ולמעשה, באחד התכנים שאני יצרתי בעצמי בנושא השואה, ופרסמתי אותו בשפה הערבית, לא מעט אנשים פנו אליי בדרך הפייסבוק והטוויטר והאינסטגרם, ואמרו לי, תקשיב, לא ידענו, באמת שלא ידענו, ואני לא מאשים אותם, לא מלמדים. אני בעצמי, איך אני יכול להאשים אותם כשאני בעצמי לא לומד על זה? אנחנו שומעים את זה גם, לא לומד בבית הספר, בכל המסגרות? אני פגשתי ניצול שואה רק בגיל 30, ואני בן 35. בפעם הראשונה שביקרתי ביד ושם, זה כשהתנדבתי לצבא, זאת אומרת בגיל 18-19.
אלו דברים שאנחנו חייבים ללמד עליהם, חייבים לחנך רק בגלל האפשרות שבאמת נוכל לגשר על הפערים בין יהודים וערבים, וזה צריך להתחיל מאיתנו. כשאנחנו עושים את זה בשיח תרבותי, אמיתי, ולא לדבר רק על פוליטיקה וכל הסוגיות המאוד קשות, אלא דברים שהם באמת אנושיים, וזה משהו שאף אחד לא יודע. עכשיו אני רוצה, חשוב לי להבהיר את הנקודה הזאת, מאיה. ערבי ישראל לא מכחישים את השואה. למעשה אנחנו גם רואים את אחמד טיבי ומנסור עבאס ואיימן עודה, כולם מדברים על דוכן הכנסת ואומרים דברים מאוד יפים בנושא השואה, ומגנים את כל מה שקרה כמובן. ואתה רואה איזשהו שינוי אפל מבחינת הידע, מבחינת הלמידה על הדבר, על הנושא הזה? אני חושב שזה מתחיל מאיתנו. לצערי, במסגרת החינוכית, עדיין לא מספיק. יש שינוי מהזמן שאני הייתי בתיכון, ומהזמן שאח שלי, שהוא 14 שנים ניתן לצייר ממני, עדיין זה לא מספיק. זאת אומרת, אנחנו מתקדמים, אבל לא מספיק, ולכן, בעמותת ביחד ערבים זה לזה, לקחנו על עצמנו בעצם להוביל מהלך כזה, ובגלל זה גם קיימנו את הטקס הזה בפעם השנה לפני 3 שנים, וממשיכים עם זה, וכמו שאמרתי בסרטון, היינו עשרות, אנחנו עשרות, רוצים להיות מאות, ונשאללה אלפים. יוסף, שאלה, אי אפשר כל כך להתחמק מהפוליטיקה. אתה בתור ערבי ישראלי שנוסע עד לאיחוד האמירויות כדי לדבר על זכר השואה, שומע דברים כמו למשל אלה שאומר חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלפיהם ערבים שלא מכירים בכך שארץ ישראל שייכת ליהודים לא צריכים להישאר כאן ואנחנו נדאג לזה. איך זה גורם לך להרגיש? אני חושב שקיצוניים יש בכל צד. והמטרה שלנו והמשימה שלנו, אנחנו, ואני מדבר ספציפית על עמותת ביחד ערבים זה לזה, ועליי כמובן, היא להעלות את הקול השפוי, שהוא רוב, הוא רוב, אבל הוא דומם. את יודעת, שואלים אותי ואומרים לי כל הזמן, אתה יחיד, ואומרים לי, אתה יחיד ומיוחד, איפה כולם? אני לא יחיד ולא מיוחד, יש כמוני המון. הדבר שמבדיל אותי, זה שאני מדבר בקול רם. וזה הדבר היחיד שבאמת אפשר להגיד עליו בשונה מאחרים. אבל כמוני יש לא מעט. המטרה שלנו זה בעצם לגרום לכל השפוי הזה להיות יותר חזק, ורק ככה נוכל להשתיק קולות קיצוניים. נקווה שהקול שלכם רק ילך ויתחזק. יוסף חדד, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך, מאיה, תודה רבה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה שהייתם איתנו. מחר עוד תוכנית ב4:15, ועכשיו ערב עם דוב גילר. שלום דובי. תודה רבה, מאיה. שלום וערב טוב.